לכולם. פעם אני רוצה להשיב לשאלה שאני שאלתי, והיא לגבי הנושא של לחקור את הרצון. כי אני כל הזמן אומר שבן אדם צריך לחקור את הרצון, ולחקור את הרצון, ולנסות להבין מאיפה הרצון שלו בא וכו'. ומה שקורה שיש אנשים שכאשר הם חוקרים את הרצון של עצמם, זה גורם להם לא לרצות שום דבר. ככה הם לפחות חושבים, שזה גורם להם לא לרצות שום דבר. ואז הם מרגישים רע, הם אומרים כאילו מה המשמעות של החיים, אנחנו לא רוצים שום דבר, וזה חיים רעים וכו' וכו' וכו'. והשאלה נשאל את זה בעצם, אוקיי, אז מה האמת כאן? האם באמת בן אדם צריך לרצות דברים, לא צריך לרצות דברים, מה האמת? וקודם כל אני רוצה להבהיר את הנקודה הבסיסית ביותר, שהאמת היא מעל הכל. מה זאת אומרת האמת היא מעל הכל? אם בן אדם שחוקר את סיבת הרצון של עצמו, ומודע לסיבת הרצון שלו, זה גורם לו שהוא לא ירצה שום דבר, וזה גורם לו להרגיש רע, אז מה? אם האמת היא רעה, אז תסבול, אין מה לעשות. זאת אומרת, אם בן אדם אומר שהוא לא רוצה לחקור את הרצון שלו, כי אם הוא חוקר את הרצון שלו, זה גורם לו לרצות שום דבר, אז זה גורם לו להרגיש רע, ולכן הוא לא חוקר את הרצון שלו, זה אומר שהבן אדם הזה הוא שקרן. כי אם האמת היא שאתה לא צריך לרצות שום דבר, וזה רע, בסדר, אז הנה, זה המבחן שלך, האם אתה מוכן לחקור את הרצון ולהרגיש רע, כי זאת האמת, או שאתה אומר, לא, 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 אם האמת היא רעה, והיא לא משרתת את האינטרסים שלי, אז היא מעדיף להישאר בטמטום ובשקר. זאת השאלה, האם בן אדם מוכן למען האמת להרגיש רע, הכי רע בעולם, או שהוא אומר, לא, אבל אם האמת היא רעה, אז אני לא מעוניין בה. עכשיו, זה בסדר גמור שבן אדם לא ירצה את האמת, אתה לא חייב לרצות את האמת. אבל תגיד פורמלי, תגיד, אני לא רוצה את האמת. אל תשקר ותגיד שהאמת חשובה לך, אם כאשר אתה מתחיל לבדוק אותה וזה גורם לך להרגיש רע, אז אתה נסוג לאחור. מה אתה נסוג לאחור? תחקור ותתבונן. ועכשיו נמשיך להסביר את העניין. ודבר נוסף, נקודה למחשבה שצריך לתת על העניין, שכביכול האדם מוגדר כישות רוצה, שהוא רוצה ורוצה ורוצה. ואז כאשר האדם מתבונן, הוא כביכול הופך לא לרצות. כי בפרקטיקה מי שיסתכל יראה שאם הוא התחיל לשאול את עצמו כל דבר, למה אני רוצה את זה, למה אני רוצה את זה, בסוף הוא לא ירצה את זה. או שהוא ירצה את זה יותר, אבל בסוף, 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 בסוף הוא יבין שאין שום סיבה והוא לא ירצה את זה. וצריך לזכור שהמצב הזה הוא לא המצב הכי רע בעולם, אלא הוא המצב הכי טוב בעולם. כי, ולפני שנסביר על טוב או רע, רק נזכיר שהמצב הזה הוא בעצם הגדרתו של אלוהים. כי אלוהים, הרצון שלו נקרא רצון אין סוף. מה זה נקרא רצון אין סוף? אין סוף פירושו אין גבול, אין הגדרה. זאת אומרת שהרצון של אלוהים הוא בלתי מוגדר. בלתי מוגדר, כי לומר שאלוהים הוא רוצה את הדבר הזה ולא רוצה את הדבר הזה, זה בעצם כפירה. כי האתאיסטים הדתיים אומרים שאלוהים רוצה שתעשה ככה ולא תעשה ככה, והם בעצם אומרים שאלוהים כביכול מוגבל, שהטוב של אלוהים תלוי במה שתעשה. כי אם אתה אומר שאלוהים רוצה שאני אעשה את זה ולעשה את זה, אתה בעצם אומר שאלוהים כביכול תלוי במשהו, שאלוהים חושב שזה טוב וזה רע, אבל לא יכול להיות, אצל אלוהים אין טוב ורע, אצל אלוהים הכל אחד. אז מה שאיך שהוא יגיד שאני רוצה שתעשה את זה ולא שאיך שתעשה את זה? בכל מקרה, אצל אלוהים, הרצון של אלוהים הוא בעצם רצון אחד. עכשיו, כמו לדוגמה, הנושא של למה אלוהים ברא את העולם. אז אומרים, אלוהים ברא את העולם כי טוב דרכו להיטיב ואין מלך ולא עם וכו' וכו' וכו'. אבל אצל אלוהים אין השתנות ברצון שלו. זאת אומרת, אצל אלוהים אין הבדל בין לפני לאחרי. עכשיו, השאלה היא, זה אוקיי, אם באמת אצל אלוהים אין הבדל בין לפני לאחרי ברצון שלו, אז למה בכל זאת הוא ברא את העולם? זאת אומרת, אם אתה אומר שאלוהים אצלו הכל טוב, אז למה הוא ברא את העולם? אוקיי, זה שאלה אחרת, שהתשובה לה היא בעצם נמצאת בתוך השאלה למה בכלל לאלוהים יש רצון. כן, אם תבין למה לאלוהים יש רצון, ממילא תבין גם כי למה יש לו רצון לברוא את העולם, ולמה הוא ברא את העולם. אבל לומר שאלוהים ברא את העולם כי אין מלך ולא עם, או כי מחמת רחמנותו רצה לברוא את העולם, או כל שטות אחרת, זה לא נכון הדבר הזה, כי אלוהים לא באמת רוצה את הדבר הזה ולא את הדבר הזה. זאת אומרת, בעצם כרגע חידדתי שהמצב של האין רצון, של ההשתוות הרצון, זה המצב של שיא השלמות, זה המצב של אלוהים לפני בריאת העולם, לפני שהוא רצה לברוא את העולם, שזה שיא השלמות. זאת אומרת, בשיא השלמות אתה לא רוצה שום דבר. זאת אומרת, לא רק שהמצב הזה הוא לא רע, אלא שהמצב הזה הוא בכלל שיא השלמות. וצריך לזכור את זה, זאת אומרת שמה שאנשים חושבים שזה רע, זה בכלל שיא השלמות של אלוהים. ואם זה רע,
אז זה אומר שגם אצל אלוהים זה רע, כן? כי גם אלוהים נמצא במצב של אין רצון. אבל מה, וכי לאלוהים רע? הרי אלוהים הוא שלמות. ואני אתן עוד כיוון, כי אם לאלוהים רע, אז זה אומר שהוא ברא את העולם כדי שתתרחק ממנו. כי אלוהים הוא רע, לאלוהים היה רע בגלל שלא היה לו רצון, ואז הוא התאמץ שיהיה לו רצון, ואז הוא ניסה להפריד אותך ממנו, ואז זה אומר שכל מה שאתה צריך לעשות כל חייך, זה לרדוף אחרי התאוות שלך, אדרבה, תרדוף אחריהם, כי זה השלמות, כי להיות בהתגברות על התאוות, זה בעצם לחזור למצב של האין רצון. ועכשיו אני, ובכל מקרה, בשורה התחתונה צריך לזכור שהשאלה זה מה האמת. זאת אומרת, אם אתה בודק מה האמת, ושואל את עצמך למה אני רוצה את מה שאני רוצה, ואתה מגיע למצב שאין רצון, אם זאת האמת, אז זאת האמת. ואם לא בא לך ללכת אחרי האמת, אז תגיד פורמלי, לא בא לי ללכת אחרי האמת. עכשיו אני אמשיך ואסביר את העניין. העניין הזה הוא די פשוט. בן אדם ששואל את עצמו למה אני רוצה את מה שאני רוצה, זה גורם לו כביכול לא לרצות, ואז זה גורם לו להרגיש רע. למה זה גורם לו להרגיש רע? בן אדם יכול להרגיש רע רק כאשר כן יש לו רצון. רע פירושו חוסר השתוות עם המציאות. אם בן אדם חוקר למה אני רוצה את מה שאני רוצה, וזה גורם לו שלא יהיה לו שום רצון, אז מה הבעיה? לא יכול להיות לו רע. אלא מה? שהאדם עדיין רוצה לרצות. יש לו עדיין אומר לך, מצד אחד אני מבין שאין לי שום סיבה לרצות שום דבר. מצד שני, אני כן רוצה לרצות, למה? לדוגמה, כי הרצון יוצר לי משמעות לחיים, ואני רוצה שתהיה לי משמעות לחיים, ואני רוצה שיהיה לי סיבה לקום בבוקר. ולכן, אם אני חוקר את מה שאני רוצה, אני מגלה שאין לי שום רצון. ואז זה גורם לי להרגיש רע, אבל הרע נוצר לא בגלל שאין לו רצון. הרע נוצר בגלל שעדיין נשאר לו רצון, שיהיה לו רצון. בן אדם שמגיע למצב כלשהו ורע לו, זה בגלל שעדיין יש לו רצון, הוא עדיין רוצה משהו מסוים, הוא עדיין רוצה שיהיו לו רצונות, הוא עדיין רוצה שיהיו לו תאוות, ולכן הרע לו. זאת אומרת, הרע הוא לא בגלל שלא רצית, הרע הוא בגלל שרצית לרצות. זה נקודה אחת, ונמשיך ונסביר. העניין הוא שבן אדם שיגיע לאין רצון מוחלט, רע לא יהיה לו. לא יכול להיות לך רע, אם אתה לא רוצה שום דבר, אתה אפילו לא רוצה שיהיה לך רצון, אז איך יכול להיות לך רע? עכשיו אני אוסיף ואגיד עוד דבר, והעניין הוא שאם בן אדם יצליח להגיע למצב של אין רצון בכלל, אז ורק אז הוא יצליח להכיל בתוכו את כל הרצונות שבעולם. כי מצד האמת אלוהים כן רוצה לברוא את העולם, כן יש לו רצון, כן יש אצלו שינוי, אלוהים כן חושב שזה טוב וזה רע, אלא שאצל אלוהים אין אצלו חיסרון ברצון, זאת אומרת, הוא יכול לרצות ואף על פי כן לא להיות חסר את מה שהוא רוצה. זאת אומרת, הדבר פה הוא חד וצריך להבין אותו. אנשים בסדר שלהם רגילים לחשוב שזה או שיש לך רצון או שאין לך רצון. אבל מה שקורה, שזה בשורש של העניין, אתה יכול להיות בדבר והיפוכו. אתה יכול מצד אחד לא לרצות שום דבר באופן מוחלט, בשום צורה, אין שום שינוי, אין לך אפילו רצון, אין דבר כזה רצון, ובו זמנית גם לרצות רצונות, בדיוק כמו האינטראקציה שבין הנפרדות לאחדות. מצד אחד יש נפרדות, מצד שני היא עדיין נמצאת באחדות מוחלטת עם האחדות כמו לפני הבריאה. והרעיון הוא שעל ידי שאדם חוקר ושואל את עצמו, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, בסופו של תהליך הוא מתחיל להגיע לרצון של אלוהים, הוא רואה את הרצון שלו כהתגלמות של הרצון של אלוהים, ואז הוא מבין שכל מה שהוא רוצה זה בכלל אלוהים רוצה דרכו. ואז אחרי שהאדם עובר את הטרנספורמציה התודעתית הזאת, אחר כך הוא מתחיל לשאול עוד פעם, רגע, אבל למה אלוהים בכלל רוצה את הרצון הזה, ומה גורם לאלוהים לרצות את הרצון? אז הוא בעצם מגיע לאלוהים האמיתי, שהוא זה שברא את אותו אלוהים שרוצה את הרצונות שלו. זאת אומרת, יש אלוהים אחד, משהו מסוים, שהוא ברא אלוהים אחר שיש לו רצון, ושאותו אלוהים אחר שיש לו רצון, ברא את הרצון שלך, ואתה כפוף לאלוהים הראשון. אבל, ועכשיו השאלה תישאל, כן, במי ברא את הרצון של אלוהים הראשון לברוא את האלוהים שיהיה לו רצון? זה כבר עניין אחר. אבל בין כך ובין כך צריך ללכת שלב שלב. קודם כל, אדם צריך לבדוק למה בכלל אני יש לי את הרצון שלי. מה יוצר את הרצון שלי? וכאשר האדם מגיע לשורש הרצון שלו, אז בעצם הוא רואה את הרצון של אלוהים. ועד שאתה לא חווה
את הרצון שלך כביטוי של הרצון של אלוהים, זאת אומרת, עדיין בכלל, לא דווקא אלוהים, כן, זה לא ישו דתית. אלוהים פירושו הכוח שמניע את המציאות, עד שאתה לא חווה שהרצון שלך הוא ביטוי של הכוח שמניע את המציאות, עד אז אתה לא יכול עדיין להבין מה מניע את הרצון של המציאות, או את הסיבת המציאות, כי זה לא דווקא הרצון, פירושו סיבת הכוח שמניע וכו'. אחרי שאדם מוצא את הרצון של עצמו ורואה פה את ההתגלות של הרצון של אלוהים, עכשיו השאלה הישאלת זה מה יוצר את הרצון של אלוהים. אז מתחילות להיות תשובות כאלה ואחרות, ואז אתה שואל, רגע, למה אלוהים בכלל יש רצון? ואז אתה מגלה מי ברא את הרצון של אלוהים. וכאשר אתה מגלה מי ברא את הרצון של אלוהים, אז אתה מתאחד בתודעה שלך איתו, ואז אתה הופך לחוויה של שלמות מוחלטת. כי אז אתה יכול גם לרצות, ואף על פי כן להישאר בשלמות. עכשיו, אני יודע שהדבר הזה לא כל כך מובן, כי זה דבר פיתוחו, ואיך זה מסתדר, וכו' וכו'. אבל העניין הוא שצריך ללכת אחרי האמת עד הסוף. לך אחרי האמת, תחקור למה אני רוצה את הרצונות שלי. מה הסיבה? למה אני חושב שזה טוב וזה רע? למה אני רוצה דווקא ככה ולא רוצה אחרת? למה עכשיו, ברגע הזה, אני רוצה ככה ולא אחרת? תתבונן, תתבונן, אחר כך תשאל, כן, אבל למה אלוהים רוצה ככה ולא אחרת? אבל למה? מה הסיבה? למה לאלוהים בכלל יש רצון? ואם האדם יחקור את זה, הוא בעצם, השכל שלו יגדל, הוא יגיע לאיזה פרדוקס כמובן, יגיע לפרדוקס, ואז הוא ימשיך להעמיק בפרדוקס ולחפש את האמת, ואז התשובה תהיה בעצם השאלה, זאת אומרת, הפרדוקס הוא בכלל יהיה תשובה, ואז כאשר הפרדוקס יהפוך להיות תשובה, השכל של האדם יגדל, ואז גם הרצון של האדם יתחלף, ואז האדם יוכל לרצות בדיוק כמו שאלוהים רוצה. זאת אומרת, כמו שאלוהים רוצה, בלי להיות חסר את מה שהוא רוצה, נגיד אחרת, כמו שאלוהים חסר את מה שהוא רוצה, בלי להיות חסר את מה שהוא רוצה, אמרתי דבר והיפוכו, אני יודע, אז כן, אבל אלוהים חסר את רצונו, למרות שהוא לא חסר את רצונו, בו זמנית, איך זה יכול להיות שאלה אחרת? על ידי זה הרצון של האדם מתהפך להיות רצון כזה, ואז האדם חי חיים טובים באמת, כי רצון זה חיסרון. ואם אתה רוצה משהו, רע לך, לא משנה מה אתה רוצה, גם לרצות להתקרב לאלוהים, זה חיסרון, כל רצון זה חיסרון, גם רצון לחפש את האמת זה גם חיסרון. אבל אין לך דרך לברוח מזה, כי אם לא תרצה לחפש את האמת, זה גם רצון, רצון לא לחפש את האמת, לא משנה, כל כיוון שלא תלך זה בעצם רצון. העניין הוא שאדם חוקר וחוקר וחוקר, עד שהרצון שלו מתהפך, ואז הוא מקבל רצון של שלמות, דהיינו רצון, שאין בו שום חיסרון, ושיהיה לכולם המשך יום של התבוננות אמיתית אל תוך שורש הרצון, עד שהרצון של האדם מתהפך להיות באחדות מוחלטת, כי ההבנה שהרצון והאין הרצון הם בכלל ישות אחת, זה בעצם יוצר את החוויה של האדם שהוא יכול לרצות, ולא להיות חסר את מה שהוא רוצה. ושיהיה לכולם המשך יום של רצון מושלם באמת. תודה.